להיכנס לטיפול מכשירני או לא, אבל גם אם כן, ולצאת עם האור שלי נראה יותר טוב ויותר זהר, כי הוא חזרתי לחופשה, זאת גם תוצאה. הכרתי את האנשים, ישבתי עם גיאור, ישבתי עם הצוות נחמדים ביותר. אז מוטי היה הראשון, כמו תמיד. זה נוקאוט ללייזר, אנחנו מודעים לעובדה. הטכנולוגיה של ונוס, אחד הדברים המיוחדים בה, בנוגע ל-RF, שזה ננו-RF. יש לנו ערכה, בנינו ערכה, ערכה יהודית, שמתאימה לתהליך. קראנו כמובן לשיטה שיטת סינרג'י, מתוך הסינרגיה בין שני הדברים, לייזר אאוט, סינרג'י אין.